עכשיו, תגיד שנייה, הלו, בסדר, תעדכן אותי, תהיה זמין, אני עולה רגע לרעיון, אני אסיים, אני מחייג אליך. ביי. היי, מה קורה? וואו, תודה רבה לך, אני ממש מעריכה שלקחת את הזמן להיות פה איתנו היום. לפי הלחץ. אני רק עכשיו פתאום קיבלתי כל מיני הודעות ואני בכלל בשוק מוחלט לשמוע מה קורה עכשיו בארץ, מטורף. כן, כן, ממש ככה. מה, בוא תיתן לי דיווח, אתה יכול לתת לי דיווח קל, להגיד לנו מה קורה אצלך? וואו, בגדול היה מתקפה מאיראן, שבוא נגיד, לא כל מה שהם תכננו, זאת אומרת, היה מן הסתם פגיעות, אבל לא משהו בוא נגיד, אני לא מכיר לפחות על נפגעים כרגע מהצד שלנו, כן. יכול להיות שיש, אבל זה עדיין מוקדם להגיד, כי זה ממש קרה ממש בדקות האחרונות. נפילות בכל מיני מקומות, בעיקר שטחים פתוחים, אבל לא רק. וחיל האוויר, את יודעת, החבר'ה שלנו מחיל האוויר, אז פה את באמת המון טילים שנורו לשטחנו. וואו, מטורף. איך אתה מתמודד? אתם בסדר? היה אצלך אזעקות עד עכשיו? היה גם אצלנו אזעקות, בסדר, הנה אנחנו פה. כן, וואו. אין עליך, באמת, אני כזה מחזיקה את עצמי מלהתרגש יותר מדי. בגלל שאנחנו כאילו מדברים פה עם קהל שגם לא מהארץ, לכן אני שואלת את כל השאלות האלה, הרעיון יהיה גם מתורגם לאנגלית, אז אני מאוד מקווה שיהיה הפצה רבה של הרעיון הזה, כי אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לשמוע את הסיפור שלך וכל מה שעברת, את הנקודת מבט שלך. אם אתה יכול, תספר לנו קצת על עצמך, מאיפה אתה, מה אתה עושה, טוב, מה הביא אותך לעשות את מה שאתה עושה בעיקר. אוקיי, אז אני בן 41, מתעסק ומיירט מודיעין גלוי, מתעסק בעיקר במודיעין, כבר 13 שנה. התחלתי ממש בקטע של, התעסקתי לפני בהאקינג, ליצור מחשבים וכאלה, ובאחד הפעמים פשוט נכנסתי לאחד המחשבים, ודיברו שם שני ערבים, ביניהם התלחששו, לקחתי את אותה הקלטה והעברתי אותה לאיזה חבר דרוזי מ-8200 שיתרגם אותה, הוא תרגם שמדברים שם לחלק פחיות לחיילים איפשהו באיזה צומת בחברון. אותה הקלטה עם התרגום שלו העברתי לקצין בצה"ל שבאותו זמן ספציפי לא היה לי מושג מה הוא עושה שם, אבל מבחינתי צה"ל זה צה"ל, זאת אומרת אתה מעביר לאחד אז לכולם, זה יגיע לכולם. הוא גם לא הגיב לי באותו רגע, למחרת הוא אמר לי שהצלתי לו את החיילים בחברון, שלח לי הודעה. רפאל, הצלת לי את החיילים בחברון, שאלתי אותו איך, התקשרתי אליו, אז הוא אמר לי, תקשיב, אני הייתי מפקד הכוח, ואמור לעבור באותו מקום מפורט כמו שעלה בהקלטה, עם הכוח שלי. אמרתי, לא משנה משימה, לא כלום, פשוט במקום ללכת דוך באותו מקום, אני אעשה עיקוף. עשה עיקוף, חיכו להם שם מחבלים עם בקבוקי תבערה, הם עצרו אותם ותפסו אותם ונסגר האירוע הזה ללא נפגעים בצד שלנו. וזהו, חזרתי לעיסוקים שלי עוד פעם, כמו שאני עושה בדרך כלל, ואז אחרי כמה ימים כינן בי שוב הדבר הזה והרגש הזה של להציל חיים, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו בכלל. ואמרתי, אוקיי, מה אני עוד יכול לעשות? כי בהתחלה חשבתי אולי זה פוקס, בכל זאת, אנחנו מודיעין ויש צבא וזה. ואז התחלתי לבדוק מה אני יכול לעשות, פרצתי לכל מיני מחשבים בלבנון, עד שהגעתי לאיזה מחשב של איש חיזבאללה, ששם ממש היה מפורט שם על הדסקטופ, על שולחן עבודה, תוכנית על, זה לא בדיוק תוכנית, אבל כאילו תוכנית שמראה את כל הגדר שלנו, מפרטת על כל הגבול שלנו, ושם דיברו על איזה מצלמה של 360 מעלות,
שיש איזה 60 סנטימטר שזה שטח מת, היא לא מגיעה אליהם, בעצם המצלמה לא סוגרת על ה-60 סנטים האלה, היא 360, אבל יש 60 סנטימטר שהם שטח מת, היא לא מגיעה אליהם. והעברתי את זה לאיזה חבר בצבא, שהעביר את זה למי שצריך בפיקוד צפון. יומיים לאחר מכן הוא התקשר אליי, אמר לי, רפאל, נבדק העניין הזה, באמת היה בדיוק כמו שאמרת, ויש לך ח"ח באלוף צפון. אז אפילו לא ידעתי מה זה ח"ח באותו זמן. הייתי חשבתי, הוא מסתלבט עליי, צוחק עליי, או משהו בסגנון. אז הוא אמר לי, אמרתי לו, מה, כאילו, הוא אמר לי, לא, מה, ח"ח זה חיזוק חיובי. לא, אוקיי, וזה אומר מה? אמר לי, כל הכבוד, אמרתי, בסדר, הכבוד אנחנו יודעים מה זה. וככה, משם התחלתי. זה ההתחלה שלי לפני 13 שנה. משם פשוט התחלתי להביא כל מיני ציוד מכל מיני מדינות, ולהתחיל לראות מה אני יכול, איך אני יכול להאזין לאויבים שלנו. ככה הגענו לזה. מדהים, ואני שמתי לב, הסתכלתי קצת אצלך בפייסבוק וראיתי שאשכרה קיבלת, לא סתם, אתה כאילו, יש לך תעודות הוקרה וקיבלת המון המון קרדיט גם מצה"ל ומהמדינה, תתקן אותי אם אני טועה, אם תוכל לספר. נכון, נכון, מכל מיני גורמים, כן, כל מיני גורמים, קיבלתי המון, את יודעת, קומפלימנטים חיוביים, כל מיני גורמים במערכת הביטחון, מהצבא במשך שנים. כל הדבר הזה נמשך בעצם עד סוף 2022, ששם קיבלתי איזו שיחת טלפון מאיזה בכיר, שהוא אומר שהם מספר 1 או 2 בעולם ולא צריך אותי, ומיד אחר כך גם יוצאת הודעה, גם לפני, גם אחרי, יוצאת הודעה לנתק איתי כל קשר ולצאת מכל הקבוצות איתי, וזה גם מה שקורה באותו זמן. וזה היה ב-2022? סוף 2022, זה אוגוסט כזה בערך. אוקיי. בכיר זה ראש מחב"ם, ג', אי אפשר להגיד את השם שלו עדיין. והוא מבקשים בשמו לצאת ולנתק איתי כל קשר, וזה מה שעושים הרבה אנשים. שדרך אגב, ב7 באוקטובר אותם אנשים, ובנוסף אליהם עוד אנשים, מבקשים לחזור לקבוצה כי הם פשוט עיוורים ואין להם מושג, וזה עדיין, שאני עדיין לא מסודר מבחינתם. זאת אומרת, רק ב-18 באוקטובר כל הציוד חוזר אליי, אבל נגיע לזה. ואז בתחילת 23 אני מגיע לשימוע במשרד התקשורת בתל אביב, שם מבקשים ממני בעצם להגיד מה שיש לי להגיד לגבי העניין, למה אני מחזיק ציוד, מה אני עושה איתו, מה אני מעשה. אני מסביר להם כמובן, מביא להם הוכחות מעל 200 צילומי מסך וכל מיני כאלה דברים ואחרים, והודעות והקלטות של כל מיני אנשי צבא שגם מודים לי וגם לא יכולים בלי המידע שאני מביא להם וכמה זה עוזר להם וכו'. ואחרי ממש, בוא נגיד, חודש רביעי, 3/4/2023, אני מקבל הוראה ממנכ"ל משרד התקשורת, למרות שגם הבנתי גם שם, אין לי סיכוי מול כל הבכירים שנמצאים שם, הגורל שלי נחרץ ורק קראו לי רק בשביל הפרוטוקול, את יודעת, בשביל... ואז ב3/4/2023 אני מקבל שיחת טלפון שאומרים לי שאני צריך להפסיק להאזין, לנתק את הציוד. כמובן, אני איש חוק, מנתק הכל, שם באיזה מגירה בצד. רגע, אז שנייה, לפני שאתה... רגע, אז היית צריך לתת הסברים בעצם, אתה רוצה להגיד לי מה, הם עשו כאילו כמו חקירה? רצו לדעת למה אתה עושה את זה? לא, הם ידעו למה אני עושה את זה, אבל בגלל שהם מספר 1 או 2 בעולם וכולי, כמו שאותו אחד אמר, אז הביאו איזה נציג שלהם, שהוא לא מבין עניין, לא מכיר אותי, אין להם מושג עם מי אני באמת, סתם איזה נציג רשמי מהצד שלהם, ועוד היו בה איזה 18 בערך, פלוס מינוס, באמת, כמות מכובדת של אנשים שהיו באותו שימוע, ומנכ"ל המשרד ישב בכיסא שלו בראש, ואמרתי מה שיש לי להגיד. כן. בשימוע לא הייתה איזו החלטה כלשהי, לאחר השימוע, בחודש רביעי, 3/4,
התקשרו אליי להפסיק להאזין, וגם באמת הפסקתי להאזין, ניתקתי את כל הציוד, אני אשחוק, שמתי הכל בצד, וואו. וזהו. וחודשיים אחר כך, בחודש שישי, ביקשו ממני להפקיד את הציוד, ואם אני לא אפקיד אותו, יבואו להחרים אותו. אז כמובן שהפקדתי אותו, אני אשחוק, הפקדתי אותו, וחודשיים אחר כך, בחודש שמיני, שלחו מפקחים ב-20 לשמיני, לבדוק שאכן אני באמת לא מאזין ואין לי ציוד, למרות שיודעים שכל הציוד אצלם. אבל לוודא שאין לי ציוד ואני לא מאזין חלילה וחס לאויבים שלנו בעזה. והם נתנו את הסבר? לעשות את מה שאני עושה, רק בלי ציוד האזנה, כאילו דברים אחרים. רגע, אתה יכול לחזור על המשפט האחרון? סליחה שקטעתי אותך. לא, אמרתי שאני כמובן שהמשכתי לעשות את מה שאני עושה, רק בלי ציוד האזנה, זאת אומרת, אני עוזר לקוחות והמשכתי לעזור לקוחות, אבל לא היה לי ציוד האזנה. וואו. והיה איזשהו, הם אמרו לך למה? נתנו לך איזה הסבר לפחות? איזה סיבה? ההסבר שלהם שקודם כל הם לא צריכים אותי, הם מספר 1 או 2 בעולם, ויש להם, אם צריך לעשות מה שאני עושה, הם יכולים לעשות את זה לבד ולא צריך אותי, ויש מי שעושה את זה וכו' וכו'. ומעבר לזה, שיכול להיות שאני לא רק שעוזר, אולי אני אפילו מסכן את ביטחון המדינה בדרך כזו או אחרת, מבחינתם. וכל מיני סיפורים כאלה שאין להם באמת בסיס, הם ידעו שהם סתם יורים בעצמם בקטע הזה, אבל אותו ראש מחב"ם, אותו גאון, החליט ככה, גם קיבל גיבוי מכל מיני אנשים שלצערי עדיין בתפקיד שלהם, גם הוא לצערי עדיין בתפקיד שלו, וזהו. וואו, אז בוא תיקח אותנו ליום הנוראי הזה ב7 לאוקטובר, כמעט עברה שנה מאז, יש לי צמרמורות בכלל לדבר על זה, אבל מה קרה לך? כמה שאתה יכול לספר, זה מאוד... אז ככה, אז ב-12 לספטמבר 2023 מתחיל אימון מאוד מאוד גדול ברצועת עזה, שהאימון הזה בעצם של כל הפלגים בעזה, ברשות של חמאס, חמאס מנהל את האירוע, ובאימון הזה מבצעים ממש אימונים על מבנים שאזרחים, זאת אומרת לא מוצר, רואים שזה אזרחים. דרך אגב, רואים טנדרים, אותו טנדרים שחדרו איתם ב7 באוקטובר, ורואים את כל האימונים שהם עושים, וממש ממחישים באימון שלהם, שהם מתרגלים עליו, אימון על אזרחים, ממש אימון על 7 באוקטובר, שקורה ב-12 לספטמבר, 3 שבועות לפני, ואני מעלה את זה לכל מיני בכירים כאלה ואחרים, ומציף את זה, ואומרים לי, מה מפריע לך שהם מתאמנים? מה מפריע לך? כאילו, איזה אינטרס יש להם? איזה אינטרס יש להם? הרי עכשיו קיבלו את $100 מיליון הקטרים, דיברו להרחיב להם את הטווח של הדייג פי 2, כנ"ל לגבי העובדים, אשרות עבודה בישראל, להרחיב להם אותם פי 2, מדברים לעשות להם איזה נמל ימי בינלאומי דמיוני כזה או אחר. איזה אינטרס יש להם? וחוץ מזה, נראה לך שהם מסוגלים, שינסו אותנו. זה משהו שראית או שמעת? איך אתה ידעת על זה? איך אתה ידעת על זה לפני 3 שבועות? זה במידע הגלוי, זה אמרתי, חוץ מההאזנה, אני התעסקתי במידע גלוי, וזה מהמידע הגלוי. וואו, זה היה מפורסם כאילו במדיה חברתית? במדיה כזו או אחרת שלהם. כן. שאני נמצא איתם בכל המדיות שלהם. וואו, והם פשוט אמרו, אין להם סיכוי. לא, אין להם גם אינטרס ואין להם סיכוי, רק שינסו אותנו. וואו. ואז 7 באוקטובר, לא נרדמתי אותו לילה, 6:28 התחילו השריקות, הדלקתי את המחשבים שיש לי, הבנתי שאנחנו באירוע אחר. רגע, אפשר לעצור שנייה? כן, בטח. הלו, סורי, יש בלגן. כן, אני שמתי את הטלפון על שקט, אבל אני קיבלתי את כל ההתראות, אפילו דיברתי עם אמא שלי ממש לפני שדיברנו, כדי לראות שהיא בסדר. אמא שלי בירושלים, וכן, לא קל. היא עם אלצהיימר, רצה למקלטים, בסה, ממש. אם אתה צריך לקחת הפסקה זה בסדר. לא, אני איתך. אוקיי, אז
ב7 לאוקטובר, מתחילות האזעקות, הבלגן. מתחילות האזעקות, 6:28, קודם כל אני מקבל המון קריאות והמון טלפונים והמון הודעות, במקביל לאנשים שצריכים עזרה, שנמצאים במקומות כאלה ואחרים, גם לאנשים שצריכים לדעת איפה לחלץ, כי הכל כאוס מטורף, אף אחד לא מבין מה קורה בכלל. אני כבר ב7:23 מתחיל להבין את האירוע, גם אני כותב את האירוע, שזה בזמן שאף אחד עדיין לא מבין. בוא נגיד, מערכת הביטחון מבינה את האירוע בסביבות 2 בצהריים בקטנה, ואז בסביבות 4-5 רק את גודל האירוע. אני כבר ב7:23 מבין בדיוק על מה דיברתי, בדיוק מה שקורה. וזה כואב, כי אני מדבר עם אנשים ולאט לאט זה מתקשר, וזה אומר לי זה הלך וזה הלך, ואז אני, ביום הזה איבדתי 37 חברים, זה סופר קשה, לצערי. מעבר לזה אני פשוט מתחיל לשלוח המון כוחות להמון מיקומים, וזה צריך עזרה, וזה צריך סיוע. יכול להשמיע לך סתם הקלטה נגיד של חולית שיצא לי לחלץ את כל הקיבוץ, אבל לא רק את חולית, אבל אני מאמין שאת מכירה את ההקלטה הזאת, מאמין מאוד שאת מכירה אותה, אבל בכל זאת נשמיע לך. פאי, כפר עליך, שלח כוחות לחולית, למפקד שלי, המפקד כי שם מחוצר הבית שלו. כפר על הלב שלך, אנחנו לא יכולים לצאת מפה. רפאל הוא מפקד יחידת הצמ"ה שלי, אחי. הוא אומר יש מלא הרוגים לידו, מלא הרוגים שם. כנ"ל גם על נחל עוז, הוא ביקש ממני עזרה לסיוע. רפאל, המחנה נחל עוז, אחי, גם. בלגן שלם שם, אחי, שאתה כבר לא מחנה. רפאל, חבר של הבן שלי בנחל עוז, אחי. הוא שלח הודעה לילד שהוא עדיין חי, ונכנסו מלא מחבלים למוצב הזה, כבשו אותו, והם בתוך מנהרות, וגם אשתי שולחת לי. במקביל גם שלחתי לשם כוח, וזה הכוח אחרי שהוא חילץ אותו. כן, רפאל, אחי, כוח של 800, תקשיב, חילץ אותו. שלח לה ברכה, אחי, ברכה ובריאות. אין לה ואין מילים, אחי, אין מילים. זה דוגמה קטנה, יש כל כך הרבה, נגיד ניר יצחק, הסגן של ניר יצחק ב7 באוקטובר. רפאל, שלום, צחי, סגן רבש"ץ, ניר יצחק. יש מלא מחבלים בקיבוץ, אני שולח לך 2 אנשי קשר שהם כרגע היחידים שעונים לי. אני לא בקיבוץ, אני לוחם בקבע, הקפיצו אותי, המשפחה שלי כולם בקיבוץ, מסתגלים. רפאל, נקטעה לי הקלטה, יש מלא מחבלים בניר יצחק, דיברתי עם סמח"ט דרומית, יש פלוגה של אותה בדרך לקיבוץ, אבל ייקח להם זמן. בבקשה, תעיפו כוחות, יש אנשים, אני בקבוצה של הקיבוץ, הם פורצים לבתים, הם מחפשים לפרוץ, הם פורצים לממ"דים, הם מתחילים גם לשרוף עכשיו. יש גם דיווח של שריפה, אז בבקשה, כמה שיותר מהר, אם יש לך מישהו, לשלוח לניר יצחק. ככה מלא כאלה, מלא. ואני שולח המון כוחות. זה גורם להצלה של מאות אנשים ביום הזה. עושה חיבור בין הכוחות לבין האנשים שנצורים בבתים שלהם, או במקומות כאלה ואחרים. וזהו, ועובר היום הקשה הזה, אני מאבד 37 חברים, כולל חבר יקר, סגן מפקד מגלן, חטיבת הקומנדו, חן בוכריס, זכרו לברכה, שנהרג 3 דקות אחרי שדיברתי איתו, ממש. ויפתח יעבץ גם, קצין אג"ם, עוד הרבה רבש"צים, חברים יקרים, כמו אילן, רבש"ץ של נחל עוז, שחר, רבש"ץ של כפר עזה, אריק של בארי, שר מרגוליס של האגדי, של כיסופים, ועוד חבר'ה ממש טובים שכואב, הלכו ביום הזה. ומחליט לפתוח את האירוע הזה בתקשורת, כל הסיפור הזה, אחרי שאחד מהצוות שלי, מנחם גידה, פותח את זה ב-15 באוקטובר,
אצל אבנר אופשטיין בזמן ישראל, ופותחים שם ואני קורא את מה שהם מעלה, אז בלי שהעלו את השם שלי וכולי, אבל אני רואה שיש שם הרבה דברים לא מדויקים ורחוקים ממה שהיה בפועל, ואז אני מחליט לצאת לתקשורת עם הסיפור האמיתי וגם סיפור המלא. ואז אני יוצא לתקשורת ב-18 באוקטובר ברשת ב', ואז אצל גיא לרר, ו3 שעות אחר כך בערך מתקשר אליי שר התקשורת ואומר לי שהם החליטו להחזיר לי את כל הציוד, ומחזירים לי את כל הציוד, ממש תוך זמן קצר כל הציוד אצלי, ומאז אני מול צה"ל, מול מערכת הביטחון. וואו. ושקוראים שאיתי בעניין הזה, וזהו, ממשיך לעזור ולעשות מה שאני יודע לעשות, להציל חיים, לא רק אני הצוות. מטורף, מדהים, כי קודם כל אני משתתפת בצערך, אני מצטערת מאוד לשמוע על כל החברים שלך, באמת לא יום פשוט בכלל, ומה, כאילו איך אתה הרגשת באותו היום, כאילו אתה פשוט נשמע שאתה נכנסת לפעולה וידעת כבר מה לעשות, כאילו נשמע כאילו לא היה לך אפילו זמן להקל באותו היום, מה שבאמת קרה, ממש במצב אקשן. נכון, בהתחלה התחלתי לעזור כמה שאני יכול, ואז מתחילים להודיע לי שזה הלך וזה הלך, והתחלתי ממש לפקוד, והיה לי עצוב, ולא יכולתי לעשות שום דבר, ואז התקשר אליי איזה קצין בכיר, ואומר לי, רפאל, זה לא הזמן להתאבל עכשיו, אנחנו צריכים אותך, ובאמת שמתי את הכל בצד, לא אכלתי כמה ימים אחר כך, אבל פשוט, וואו. ואז המשכתי לעשות מה שאני יודע לעשות. מדהים, אני כאילו כל כך שמחה שיש מישהו כמוך למדינת ישראל שעוזר למדינה שלנו, במיוחד בזמנים כאלה טרגיים. מה קרה אחרי שהם החזירו לך את הציוד? מה הם אמרו? קיבלת איזושהי התנצלות? אני יודעת... קיבלתי התנצלות. מהם לא קיבלתי התנצלות. כן קיבלתי שראש הממשלה עודכן בסיפור באופן אישי. כן היה את שר התקשורת בעצמו. כן, ואני יכול להגיד תודה גם לשר התקשורת שעשה נכון. ופעל נכון בעניין הזה, ודאג שהציוד יחזור, עם מה שנקרא מוטב. ומעבר לזה צריך להגיד גם תודה לאלוף ישראל זיו, ולשר לביטחון לאומי תמר בן גביר, חבר הכנסת אליהו רביבו, אנשים שעשו הרבה מאחורי הקלעים, יש עוד הרבה שהם לא יכולים להתפרסם, אבל עשו הרבה כדי שהציוד יחזור, ודיברו עם השר, ודיברו עם מי שצריך באמן וכו'. בשורה התחתונה הכל חזר, ואנחנו ממשיכים לעשות מה שאנחנו יודעים לעשות. אני לפחות. מדהים, מדהים, מדהים שיש לנו אותך במדינה. מה אתה עושה היום? אני שומעת כמובן שאתה מאוד מאוד עסוק ויש לך הרבה דברים לעשות, במיוחד עם המצב הנוכחי, עם המלחמה שעדיין ממשיכה לצערנו. איפה אתה נכנס? האם אתה עדיין מזהיר כנגד סיכולי פיגועים? זהו, אז בשאלה הזאת זה כך, קודם כל אסור לי לדבר על מה שאני שומע. מותר לך, כן. אסור לי לדבר על כל מה שאני שומע אחרי שהציוד חזר אליי. אני כן יכול להגיד שאני עושה המון למען המדינה, לא רק אני ועוד צוות גדול שנמצא תחתיי. ומעבר לזה אני יכול להגיד שבזכות הציוד שהוחזר אליי, עשיתי איתו המון למען המדינה, והבאתי מידע שעשה המון דברים טובים למען המדינה, שחלקם פורסמו, חלקם לא, ובשום מקרה מהמקרים שגם שפורסמו, גם אלה שלא, אין לנו עניין בקרדיט, אז שישאר כך. כן, ויש לך, איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים מהיום? יש לך איזה תחזיות בשבילנו לעתיד גם לגבי
אני מאמין שאני אמשיך לעשות את מה שאני עושה היום. כן, מה שאני עושה היום אני אמשיך לעשות, וזה להציל חיים איפה שצריך, למנוע מהאויבים שלנו לפגוע בנו, כן. להסתכל מה שאפשר, מאמין שאני אמשיך לעשות את זה. כן, מדהים. יש לי, הייתי רוצה קצת טיפה לחפור טיפה יותר עמוק לתוך 7 לאוקטובר, ולשאול אותך אם זה מתאים לך, כמובן, אם יש לך איזה מסקנות לגבי 7 לאוקטובר, מה לפי דעתך קרה ב7 לאוקטובר? האם זה היה מחדל? אז יופי, יש הרבה דברים בפאזל הזה, שאלת שאלה מצוינת, אבל התשובה אליה היא יותר מדי מורכבת בשביל שאני אתן אותה ככה. אני רק יכול להגיד שיש הרבה דברים בפאזל הענק שאיכשהו לא מתחברים. אני לא אגיד בגידה, ואני לא אגיד משהו שמכוון בצורה כזו או אחרת, אבל אני כן אגיד שיש הרבה דברים בפאזל שלא מתחברים, ואני כן יכול להגיד שאני יודע בוודאות שאני לפחות הייתי יכול למנוע את האירוע הזה, לחלוטין. כי א', כל המכשירים שנכנסו איתם, הכוחות המיוחדים של חמאס, הנוח'בות למיניהם, כל העכברים למיניהם שנכנסו, גם של הג'יהאד וגם של חמאס וגם של הפתח וגם כל המכשירים שנכנסו איתם, אז לפי פרסומים זרים, צה"ל לא האזין לטקטי, לקשר ברצועת עזה. ולפי אותם פרסומים זרים, האמריקאים לא האזינו כי היו בטוחים שישראל מאזינה. אז היחידי שאיכשהו האזין זה אני. ובאו ואותי וסגרו כי הם מספר 1 או 2 ולא צריך אותי ויש להם הכל, והם באמת שומעים הכל מהכל. ומעבר לזה אני בדקתי, אני ממש הלכתי לחמ"לים צבאיים כאלה ואחרים, אחרי שהציוד חזר אליי, ובדקתי את כל התדרים שנכנסו ודיברו איתם, גם ב7 באוקטובר, גם לפני, גם אחרי, את כל התדרים האלה היה לי אותם במכשירים שלי, במכשירים שהופקדו במשרד התקשורת. וואו. אז ככה שאני יודע בוודאות שיכלתי למנוע את האירוע הזה, וזה מה שלי באופן אישי כואב. כן, אבל לפחות עכשיו אתה יכול להיות בטוח שיש לנו אותך, אפשר להיות בטוחים שיש לנו אותך, ואתה נמצא עם הגב של צה"ל, כאילו, סליחה, הגב של צה"ל מאחוריך, או אתה מאחורי הגב של צה"ל, אתה יותר מאחורי הגב של צה"ל, אבל יש לנו את הגיבוי שלך, וזה מדהים שיש אנשים כמוך שבאמת נמצאים שם כי אכפת להם, אתה עושה עבודת קודש לפי דעתי, ואני בטוחה שלא רק אני, הרבה מאוד אנשים מאוד מעריכים את כל מה שאתה עושה, ותודה לך. קודם כל תודה רבה. צריך להגיד 2 דברים. דבר ראשון, אם כבר אנחנו פה בשיחה, אז צריך להגיד תודה לכל באמת, כל מי שעוזר, כי בסוף אנחנו עושים את הכל בהתנדבות מלאה, מאלף עד תף, אז תודה לכל מי שעוזר ומסייע. זה 1. 2, חשוב לדעת שאני, לפחות אני, והצוות שלי, כמו שאני יודע, נותנים את הנשמה 24/7 ונמשיך לתת את הנשמה 24/7, כל עוד ייתנו לנו לעשות את הדברים כמו שאנחנו יודעים לעשות אותם, והוכחנו פעם אחר פעם אחר פעם כמה אנחנו הכרחיים וכמה אנחנו חשובים, ואני יכול להגיד לך אפילו רק מה-24 שעות האחרונות הבאנו מדד זהב שגרם לחיסול אחד המחבלים ביהודה ושומרון, שכמובן מי שלקח עליו קרדיט זה שב"כ וכל מיני כאלה, אבל זה מידע שאנחנו הבאנו, ויש הרבה דברים שאנחנו עושים מאחורי הקלעים, ושישאר ככה, נמשיך לעשות מה שאנחנו יודעים לעשות, להציל חיים. וחשוב לזכור שבעוגה הזאת של המודיעין, יש מקום לכל מי שרק יכול לסייע. כל מי שחושב שיכול לסייע, כל מי שנראה לו שהוא יכול לסייע, אני מבחינתי, הדלתות שלי פתוחות. כל מי שרוצה לעזור ולסייע, באהבה. מעבר לזה אני חושב שהמדינה צריכה בסוף לשים את האגו בצד, לא המדינה, אני מדבר על אותם גורמים שחושבים שהם מעל הכל ויודעים הכל, אז לשים רגע את האגו בצד, להסתכל רגע בעיניים של הבן אדם, לבוא לפגישה, אני ביקשתי מאותם גורמים, עוד לפני שסגרו אותי, בואו לפגוש, 5 דקות, נשב, לא מתאים לכם, הכל טוב, אבל בואו ניפגש.
זלזלו במחי יד, וזה מה שפועל. אסור לזלזל באף אחד, צריך באמת לבדוק כל דבר, והנה, מציאות. נכון מאוד. תודה רבה לך רפאל חיון, תודה. ואני מאחלת לך רק לילות שקטים. לילות שקטים, לכל עם ישראל, ושהחטופים כולם יחזרו במהרה הביתה, אמן. כמה שיותר מהר. תודה. תודה רבה.